פרק דף. בשנת בו תרטן אשדודה, בשלוח אותו סרגון מלך אשור, ויילחם באשדוד וילכדה. בעת ההיא דיבר אדוני ביד ישעיהו בן אמוץ לאמור, לך ופיתחת השק מעל מותניך, ונעלך תחלוץ מעל רגליך, ויעש כן הלוך ערום ויחף. ויאמר אדוני, כאשר הלך עבדי ישעיהו ערום ויחף, 3 שנים אות ומופת על מצרים ועל כוש. כן ינהג מלך אשור את 70 מצרים ואת גלות כוש, נערים וזקנים ערום ויחף, וחשופה ישת ערוות מצרים. וחטו ובושו מכוש מבטם, ומן מצרים תפארתם. ואמר יושב האי הזה ביום ההוא, הנה חו מבטנו, אשר נסנו שם לעזרה להינצל, מפני מלך אשור, ואיך נמלאת אנחנו.